הנה כל האדם החי את חייו שואף לאותה שאיפה, שאיפת האושר. שאיפה זו קיימת אצל כל עובדי האוכלוסייה, אצל כל סוגי האנשים. למרות השוני שביניהם, כולם שואפים לחיים של אושר. השאלה נשאלת, האם אותם האנשים מאושרים, האם באמת מצליחים להגיע למיצוי האושר האמיתי בחיים שלנו בעולם הזה? ההיגיון הפשוט אומר שאדם שהוא מיליונר, שלא חסר לו דבר, שהוא בעל נכסים, בעל שררה, אדם מכובד, הוא מאושר, שהרי לא חסר לו כלום. כל אדם רוצה להצליח בחיים, בקריירה, בנכסים, בכבוד. יצא ודאי לכל אחד מאיתנו לבקר פעם חבר עשיר, לנסוע ברכב שלו, ולהרגיש איזו הרגשה של החמצה או של הלוואי וגם אני אהיה במעמד כזה, הלוואי וגם לי יהיה כזה. שהרי רגילות האדם בעולם לשאוף שיהיה לי כמו של השני, שיהיה לי כמו שלו. וראו איזה פלא, זמר בעל שם עולמי, אחד מגדולי הזמרים שלא היה חסר לו דבר, איש עשיר מאוד, עם אהדה ציבורית אינסופית. לפני כ-20 שנה סיים את חייו על ידי כדורי התאבדות. ובמכתב שהשיר כתב, היה לי הכל ולא היה לי כלום. למה הוא התאבד? שהרי היה לו הכל. ומה הפירוש לא היה לי כלום אם היה לו הכל? זמר נוסף ידוע בעל שם עולמי גם הוא, סיים את חייו לאחר שנמכר לסמים הקשים, וסיים את חייו באושר, סוג של אושר. כדורגלן הטוב בעולם, אם לא הטוב מכולם, נתפס מכור לסמים. מיליונר זה, מיליונר אחר, מבקרים תמידים כסדרם אצל פסיכולוגים ופסיכיאטרים, כל אחד על פי בעיותיו הוא. וכמה אנו מכירים כאלה שנפלו בכלכלתם במקרים כאלו ואחרים. ואנחנו מוצאים איזה מכנה משותף בין כל אותם אנשים שהם בעלי כבוד, שמגיעים לרום הפסגה, ודווקא הם, דווקא אותם אלו, לא בדיוק מאושרים. החיוך לא נסוך על שפתותיהם. אז מה הפירוש? הרי הם האנשים שלא חסר להם דבר, אבל חסר להם בעצם. חסר להם החיוך. מה קורה כאן? האם כל המאושרים אכן מאושרים או שלא? וזה רק מעט מהמידע מאותו עולם חסר מגבלות ואפשרויות. הכרתי זה עורך דין מפורסם שככל שהוא גדל והמשרד שלו גדל, דווקא אז הבית שלו נהיה בית קשה יותר. שהרי הוא מבקר כל היום אצל שופטים ושרי ממשלה ואנשים גבוהים מורמים מהעם, אז גם בבית הוא דרש שיכבדו אותו בהתאם, שכשהוא נכנס כולם יתייצבו ויעמדו לצידו. ודווקא בבית האווירה נהייתה מתוחה וקשה יותר. אז איפה האיזון? שוב דוגמה לצער ולסבל. למה הם עצובים כל כך? היה לי חבר שנמשך מאוד לכל התחום של הכוחניות, של עולם הכושר הגופני. הוא התחיל להתעניין קצת והתאמן במכוני כושר כאלו ואחרים, ואכן נתפס לדבר. יום אחד נפל לידיו הספר של הרב רפאל אלפרין על קורות חייו, והוא מספר לי איך שהוא התחיל לקרוא את הספר, ואיך שהרב רפאל אלפרין מתחילת דרכו, מהיום שבו הוא התחיל בתעשיית היהלומים עד שנכנס לכל העולם הגוף, אמנות הלחימה, והתיאורים של העלייה מקטנות עד לברום הפסגה, עד שהוא מגיע לאותו זמן שהוא מתמודד מול מראי עולם, מול אנשים גדולים בעולם בהיאבקות, וזוכה בתואר אלוף העולם בהיאבקות. והוא אומר, כשאתה קורא את הפרק על הזכייה הגדולה,
אתה קורא, אתה נכנס להרגשה, להתרגשות, איך שהוא מגיע לרום הפסגה, אין דבר גדול מזה. איזה התרגשות, ואחד משלנו, אחד מהישראלים שמגיע לדרגה הזאת, זה התרגשות שאין לה אח ורע. אחרי כמה ימים הוא הגיע ליישוב והוא אומר לי, פרק אחד אחרי זה חטפתי את המכה הקשה. איך שרפאל אלפרין הגיע לפסגת העולם, פרק אחד אחרי זה מתואר איך שהוא בעט בעיטה קשה, עזב את הכל במחי יד וחזר להיות כאחד האדם יושבי ספר, התחיל לערוך ספרים ולהתעסק בדברים פשוטים שכל אדם באשר הוא עושה. הוא אומר, אתה לא יכול לתאר את המכה שאני חטפתי, ואני אמרתי, אם אדם שהגיע לשיא הפסגה, לרום התהילה, למקום הגבוה האינסופי הזה, ועזב את הכל במחי יד, אבל אבלים, הכל אבל. לא ייתכן להגיע למקום כזה ולעזוב בצורה כזאת, אלא הפשט הוא שבאמת אין האמת שם. עולם ההיאבקות והלחימה זה לא כפי שזה נראה. ושוב אנחנו מוצאים לאורך כל החיים. האדם מוצא את עצמו נפגש עם אנשים שונים שבעבר נסו בתפקידים חשובים. אם ניכנס לביקור קצר בבית אבות, נגלה אנשים, גלריה של אנשים מכובדים שעבד עליהם הכלח. כל מה שנותר זה אותות ההצטיינות. עיטורי הגבורה ותעודות היוקרה שמפרים את הקיר שמאחוריהם. הם יצאו אבל מעולם השמחה בגיל הפנסיה. ולא שעד אז הם היו אנשים מאושרים, שהרי אדם העובד בשעת העבודה תרודו בפרנסתו. ובשעת המנוחה תרודו מתי יהיה לו רווחה. ובשעת הרווחה עולים כאב הילדים שחינוכם לוקה בחסר. יצרן, אבי משפחת יצרני הרכבים, פורד, היה הנרי פורד. והנרי פורד היה אדם מיוחד במינו, הוא שנה בטלה. הוא השקיע את כל שנותיו בעבודה. יום אחד, הנה הוא מטייל בדרך על שפת הים, והוא מגלה אדם דייג ישן שנת ישרים על חוף הים, ולידו סל עם שני דגים. הוא לא מבין איך יכול הדייג לישון ככה כשיש לו רק שני דגים. הוא ניגש לדייג ומאיר אותו משנתו, ואומר לו, דייג, מה לך ישן? קום, צא לעבוד. אמר לו הדייג, למה? אני כבר דגתי את הדגים שלי להיום, פרנסתי זמינה להיום. מה יותר מזה? אמר לו הנרי פורד, תשמע, תדוג עוד דגים, תמכור אותם ויהיה לך כסף. שואל אותו הדייג, ומה אני אעשה עם הכסף? אומר לו, מה פירוש? תקנה רשת, ברשת אוכל לדוג עוד דגים. ומה אני אעשה עם כל הדגים? תמכור אותם, תעשה כסף, בכסף הזה תוכל לקנות עוד דגים. תמכור אותם, יהיה לך עוד כסף, תוכל לקנות כבר ספינה קטנה, תוכל לדוג הרבה יותר דגים, ואז תמכור ותוכל כבר שיהיה לך נער שיעזור לך, ותגיע לכמויות גדולות של דגים, עד שיהיה לך צי של ספינות של דייגים, וכולם יהיו תחתיך, וכולם ידוגו דגים, ועם כל זה תוכל לעשות הרבה כסף, ותמכור אותם, ותהיה לך ממש הרבה כסף. עוצר אותו הדייג ואומר לו, ואז מה אני אעשה? אומר לו הנרי פורד, טיפש, נראה לך זה עניין של יום יומיים? זה שנים על גבי שנים עד שתגיע למעמד הזה ותגיע לכמות כזאת גדולה של כסף. יש לך הרבה זמן עד אז. אומר לו דייק, בסדר, אבל בוא נגיד שהגעתי לזה, מה אני אעשה עכשיו? אומר לו, עכשיו תנוח בחוף, תוכל לשכב וליהנות מכל הכסף שעשית ולישון שנת ישרים. התעצבן הדייג ואומר לו, בשביל זה הערת אותי, את זה אני עושה כבר עכשיו, כבר עכשיו אני ישן שנת ישרים.
אמר הנרי פורד, תראו מה ביני לבינו, כמה צודק הוא הדייג. ההבדל בין הנרי פורד לדייג, שהנרי פורד הסתכל כל חייו, מה יש לשני, מה חסר לי, מה עוד לא הספקתי, לאן אני צריך להגיע כדי להגיע לדרגה של חבריי רמי המעלה. הדייג לא הסתכל כך, הדייג מסתכל על עצמו, על החיים שלו, על פרנסתו להיום. הוא השיג את הדגים להיום, הוא כבר לא צריך יותר. לא אכפת לו מה הדשא של השני, לא אכפת לו מה יש לשני. הוא צריך להיות מושלם, להגיע לייעוד שלו, לא של אחרים. אנחנו נעשה בדיקה ונגלה שהאדם בחייו כל הזמן סובל. כל הזמן קשה לו. אדם עובד בעבודה, הוא נתון ללחצים, לחץ פיזי, לחץ נפשי, לחץ כספי. אם הוא הבוס, אז מתחתיו פועלים. אם הוא הפועל, מעליו הבוס. וצריך לדאוג למשכורות ולדאוג לספקים ושהסחורה תגיע, והכל זה עבודה קשה. ויש אישה בבית, שלום בית, התפקוד, הבריאות, הפרנסה, הילדים. אז זה חינוך, זה הדאגה על הבריאות שלהם, להביא אוכל הביתה. כל הזמן אדם נמצא במרוץ אחר הכל. ואז הוא מתבגר קצת, הוא פתאום מתחיל לגלות את הבדידות. איך הוא מתחיל למצוא את עצמו לבד. הסביבה כבר מקשה עליו. האדם הזקן, הוא מתפלל לדבר אחד, רק שלא ייקב לו. התפילה שלו, רק שלא ייקב, ואז הוא יהיה בסדר. כמעט האדם לא מחייך לאורך כל החיים, הוא לא מאושר, ממש טוב שלא נברא מי שנברא. האם באמת העולם כל כך אכזר? שהרי לא ייתכן. נביט לאנשים המבוגרים, כמה צורות עברו, עוברים. ומצד שני, נסתכל על העולם. איזה עולם מופלא. השמש, הירח, מערכת כוכבים, הזריחה, השקיעה, האדם, נפש האדם, ההתנהלות של העולם, הכל כל כך מדויק. כל דקה, הזריחה באותה שעה, והשקיעה באותו רגע, ושום דבר לא זז כי הוא זה. עולם מופלא. הייתכן. מצד אחד, עולם כל כך מופלא, שהכל כל כך מדויק וכל כך מדהים, ואת כל הבעיות הקטנות שלנו בעולם, שגורמות לאדם לסבל ולקשיים, את זה לא יכלו לפתור. את זה לא יכלו לסדר, שגם זה ילך כמו שצריך. לא ייתכן. בהשקפתנו, השקפת היהדות, המודעת לבורא העולם ועל השגחתו הפרטית, אנחנו יודעים שמטרת בואנו לעולם זה לפעול. אבל לפעול כדי ליהנות. רצון השם להיטיב עם האדם, כמו שאומר הרמח"ל במסילת ישרים, השם הוא הטוב ומדרכו להיטיב. אז למה לא טוב לנו? אז אולי אפשר לומר שכדי להגיע לטוב צריך לעבור דרך סבל וקשיים, אבל זו לא התשובה הנכונה. שהרי כתוב במפורש שכל טענת הקדוש ברוך הוא לבני ישראל במדבר, יען אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. והרי הרמב״ם בסוף הלכות לולב כותב, השמחה שישמח אדם בעשיית המצווה ובאהבת הקל שציוונו בהן עבודה גדולה היא. וכל המונע עצמו מאותה שמחה ראוי להיפרע ממנו. הרמח"ל במסילת ישרים, חובת האדם בעולמו להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה ולא מתוך עצבות. הארי ז"ל סיפר לאיש סודו שאת כל החוכמה והבינה שהוא קיבל, את כל רוח הקודש והסודות הגבוהים, את הכל הוא קיבל דווקא כאשר הוא קיים מצוות מתוך שמחה אמיתית בעבודת השם. אז אנחנו רואים שחלק חשוב מחיינו זה העושר, זה השמחה האמיתית. חובתנו, תפקידנו, למלות את יהודנו על ידי שמחה. אנחנו חייבים להיות מחויכים, להיות מאושרים, וככה לקיים את חיי העולם הזה ואת תפקידנו בעולם. אז איך זה מסתדר שמצד שני אנחנו מוצאים שכל העולם כולו קשיים, סבל,
צרות. האדם צריך לדעת שמטרתו בעולם היא ליהנות, ליהנות, ליהנות וליהנות. כמה שאדם מצליח ליהנות יותר, הוא מקיים יותר את רצון הבורא, הוא מגיע יותר לשלמות תפקידו בעולם. השאלה היא, איזו הנאה? מהי ההנאה שעליה אומר הרמח"ל להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו? אנשים המתעסקים ברוחניות, הם הזוכים להיות מאושרים בעולם, בחיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של עושר ושמחה. שהרי אנחנו יודעים כבר שהאדם בנוי משני חלקים, מגוף ונשמה, מחומר ורוח. ודאי שאנחנו צריכים לתת לגוף את הצרכים שלו, אבל בל נשכח לתת לנשמה את הצרכים שלה. הגוף שלנו חייב להיות עם תוכן, שהתוכן הזה נותן את הכוח לנשמה. מצוות, חסד, תפילה, לימוד תורה, זה עוד דברים שהנשמה צמאה להם. ולולא האוכל של הנשמה, הנשמה נובלת. וכאשר נשקה את הנשמה במזון הנכון, נגיע לאושר ולשמחה האמיתית שכולנו כל כך רוצים בה. וכבר דוד המלך אמר בתהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב, כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה, זהו האושר האמיתי של האדם. אבל אנחנו מוצאים שהעולם כולו מוקף מהנאות נוספות שהן לאו דווקא בתחום הרוחני. איך זה נכנס לנו בחיי העולם הזה? הגמרא במסכת ברכות דף י"ז עמוד ב' אומרת, מר גילה בפומי דבי רב, לא כעולם הזה העולם הבא. יש הבדלים בין העולם הזה לעולם הבא. העולם הבא אין בו לא אכילה ולא שתייה, לא פריה או רבייה, לא שנאה, לא מחלוקת ולא תחרות, אלא צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. זהו העולם הבא. אנחנו מוצאים שיש עולם הזה ועולם הבא, ובעצם שניהם נבראו עם מטרות שונות. אז לשם מה נברא העולם הזה, ולשם מה נבראו הנאות העולם הזה? בואו נדמיין תייר שמגיע למדינה, והנה הוא נחת, והמורה דרך מראה לו בניין ואומר לו, זהו מלון מעשיהו. מסתכל הדייר ורואה שזה מלון שהוא לא כל כך מכיר, הוא לא ראה כאלה מלונות, הוא רואה שמסביב יש גדר עם טייל, זקיפי שמירה בכל פינה, הוא מסתכל יותר בפנים, הוא רואה אנשים שלא כל כך דומים לאותם אנשים שבדרך כלל נמצאים במלונות, אנשים קבועים, אנשים כאובים, אסירים, זהו בית כלא. האדם מורכב, כמו שאמרנו, מחומר ורוח שזה הגוף והנשמה. כל אדם שיתבונן ויראה את העולם הזה, יבין שלא שייך שבית המלון של הנשמה זה העולם הזה. כל כך הרבה איסורים לנשמה, שמוכרח שאין מקומה בפשטות בעולם הזה. העולם הזה הוא בית כלא בשבילה. כבר אמר מסילת ישרים, ותראה באמת שכבר לא יוכל שום בעל שכל להאמין שתכלית בריאת האדם, העולם, שתכלית בריאת האדם היא למצבו בעולם הזה. שאם תכלית בריאת האדם היה לצורך העולם הזה, לא היה צריך שתונפח בנשמה כל כך גדולה וחשובה, כל כך מרוממת, שהרי יותר מהמלאכים, שכל שכן שהיא עליונה מוצאתי, שם נחת רוח ולא בעולם הזה. אם כן, בוודאי מטרתה של הנשמה איננה העולם הזה. אז אנחנו יוצאים פה עם שתי מסקנות. מחד, או שמקומה של הנשמה רק בעולם הבא, או שמקומה גם בעולם הזה, אבל הנאות העולם הזה לא בדיוק כמו שאנחנו מבינים. הנאות הגשמיות, יש להם קצת הבנה אחרת. המשנה באבות אומרת, העולם הזה דומה לפוסדור בפני העולם הבא.
עדכן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. מהו פרוסדור? חדר ללא מטרה בפני עצמו, חדר שהוא מעבר לסלון, לטרקלין, לחדר נוסף, אבל אין לו ייעוד בפני עצמו. אם כן, בהסתכלות של חז"ל על העולם הזה, אין שום תכלית בעולם הזה אילולי העולם הבא. וכל העולם הזה הוא מעבר לקראת העולם הבא. ממילא, כל מעשה שאנחנו עושים, נחשוב, האם זה מקדם אותנו בפני העולם הבא, או שלא, שזה מרחיק אותנו, או שאנחנו דורכים במקום. אבל צריכים לדעת שכל מעשה ופעולה בעולם הזה, זה אמור להיות קידום לקראת התכלית, לקראת העולם הבא. לא שייך ליהנות מהעולם הזה, אם העולם הזה הוא מקום עבודה, לקראת מקום אחר לגמרי, לקראת התפקיד העתידי שלנו. שהרי לא מצינו את המעסיק שייתן לפועלים שלו לצאת באמצע היום של עבודה, לצאת לשחק כדורגל סתם ככה על חצי יום. הרי הם עובדים אצלו בפועלים שלו, אז גם אנחנו פה בתפקיד, אנחנו צריכים להגיע לאיזה נקודת גמר. אנחנו צריכים להתקדם עם הפעולות, עם המעשים שלנו. תגידו, תרי"ג מצוות. התורה הרי בנויה מ-613 מצוות עשה ומצוות לא תעשה. ה-613 מצוות הן בעיות או הזדמנויות? להיקרא מהמיטה בבוקר, לקום כדי ללכת להתפלל לתפילת שחרית, זו בעיה או הזדמנות? לצום ביום כיפור זו בעיה או הזדמנות? באמצע ספר טוב ללכת לקיים מצוות כיבוד הורים, זו בעיה או הזדמנות? המצוות הן בעיה או שהן הזדמנות? זהו ההבדל בין אדם שמנהל שני מערכות עולם, שבמערכה אחת הוא נהנה מכל חיי העולם הזה. יש לו עושר, יש לו כבוד, יש לו יוקרה, הוא חי בווילה, יש לו יכטה. הוא נהנה מהעולם הזה, אבל יש לו מערכת נוספת. הוא עושה מעשים טובים, גומל חסדים, הוא נותן צדקה. אבל יש אדם שהוא בן של התורה, הוא התחבר לתורה בכל כולו. הציר המרכזי שסביבו הוא מסתובב, זה ציר התורה. זה הציר שבו הוא יודע שכל מעשה שהוא עושה פה בעולם מקדם אותו לקראת העולם הבא. הוא יודע שכל מעשה שהוא עושה זה הזדמנות לקידום נוסף, לצד נוסף, להגיע למטרה, להגיע לישורת האחרונה. הוא יודע שכל דבר בעולם הזה נמדד לקראת הטרקלין, לקראת העולם הבא. מסופר על החפץ חיים, בעל המשנה ברורה, שהיה רב ברדין באירופה. יום אחד נכנס אליו עשיר, עשיר מופלג שעבר בעיירה וביקש ברכה. הוא שמע שיש יהודי צדיק שנותן ברכות ויש לו כוח לפעול ישועות. הוא נכנס והוא היה בעלם מהבית של החפץ חיים, שהיה ממש כצריף עלוב, עם הריהוט המינימלי ביותר, ממש עם מזוודה, עם דברים. אומר לו השיר לחפץ חיים, כבוד הרב, אולי אני אתרום לרב איזה ספה, ארון לספרים, קצת שיהיה יותר מסודר, יותר מאורגן פה. מתעניין החפץ חיים, איפה כבודו מתאכסן? הוא אומר לו, אני פה באכסניה, אני פה כמה ימים, אני מתאכסן. אומר לו חפץ חיים, למה לא תקנה פה דירה? תנוח, תהיה בדירה טובה, תישן טוב, עם ריהוט כמו שצריך. אומר לו העשיר, מה פירוש? אני פה רק כמה ימים, אני לא גר פה, אני לא עובר לפה. אני מתארח פה ליום יומיים וממשיך במסע. אומר לו החפץ חיים, ישמעו אוזניך מפיך מדבר. אתה פה רק כמה ימים, גם אני פה, תקופה קצרה. אני באתי לעולם הזה רק לקראת העולם הבא. אני פה מקיים את תפקידי מספר שנים, ואני מיד מגיע לטרקלין. הבית שלי הוא שמה, המרכז שלי הוא שמה. זו ההסתכלות שאפשר למצוא גם בימינו אצל אנשים גבוהים שזכו לחיות חיים אמיתיים, שמנצלים כל רגע ורגע באמת להתקדם לקראת הטרקלין, לקראת העולם הבא. אם כן, חוזרת לה השאלה, בשביל מה נועדו
כל אותם הנאות העולם הזה, שהרי אנחנו פה בדרך בכלל למקום אחר, לעולם הבא. הסיבה, כדי להקל עלינו את עבודת השם, שלא נשבר מלחץ מקשיים, כמו שאומר המסילת ישרים, והנאות העולם הזה אין ראוי שיהיו לו אלא לעזר וסיוע בלבד. שיהיה לו נחת רוח ויישוב הדעת, למען יוכל לפנות את ליבו לעבודה שמוטלת עליו. ועל ידי העזר והסיוע מאותם דברים חיצוניים, יגרמו לו להתקדם בעבודת השם ולצעוד לעבר המטרה בעולם הזה. כמו שאנחנו יודעים שלכל אדם יש ניסיונות. הניסיונות הם ההנאות הגשמיות של העולם הזה, שהם כבר לא כעזר לקיום המצוות בעולם. הם הניסיונות, הניסיונות זה נס, זה מלשון נס, נס להתרוממות. על ידי אותם ניסיונות שאנחנו מתגברים, מתרוממים, עולים ומתעלים, וזה כבר מקדם אותנו גם לעבר המטרה. נכון שזה קשה. נכון שזה לא פשוט. שהרי בעולם הזה האדם נברא לעבוד, לפעול. אבל זה המטרה. וכמו שנראה אדם שהוא רץ, רץ ברחוב, עושה הליכה, וניגש אליו אדם ואומר לו, אדוני, אולי אתה רוצה כסף, תיקח מונית? שהרי זה מגוחך. אנחנו צריכים לדעת שבעולם הזה אנחנו באים פה לפעול, מתוך עושר, מתוך שמחה, שמחה אמיתית, שמחת התורה, שזכינו להתחבר ולהתקרב. כמו שנזכיר שוב את דוד המלך שאומר, אשרי האיש, אשר לא הלך בצד רשעים, בדרך התאים למשל, כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה, ועל ידי זה הוא מתקרב ומתקדם. רכבת נוסעת בנוף משגע, בנוף מדהים, של הרי האלפים. ופתאום אומרים לנוסעים, מורה רבותיי, הרכבת איבדה את הבלמים, היא בדרך לתהום, תקפצו. עוד רגע והרכבת איננה, הרכבת צוללת לתהום, ובאומה כל האנשים קופצים מהחלונות, ורק איש אחד יושב לו בפינה, מסתכל מבעד לחלון ואומר, איזה נוף יפה. מגיעים אליו אנשים וצועקים, תקפוץ, תקפוץ, עוד רגע, ואנחנו בתאום. אומר לה אותו אדם, תראו איזה נוף, תראו איזה נוף יפה. אני נהנה מהנוף. מוריי ורבותיי, בואו נקפוץ מרכבת ההנאות. בואו נקפוץ יחד אל רכבת ההזדמנויות. רכבת העושר האמיתי, רכבת החיים.